מה מצבנו? אין לי שום מושג מה זה. תהי הביתה. סיימנו? איזה סיימנו? יש לנו עוד לעלות לקומה למעלה. מה זה? זהו, הביתה? איזה, מה עוד? מה אנחנו בכלל מחפשים? קניתי, לקחתי מדבקות כאלה. אז למה אנחנו עם אלבומים פה? כי למה אנחנו מלבונים פה? כי פזרנו. פזרנו, עוד שוב פעם.